ירון לוחנבוים, סכם את המשחק מהזווית שלך. למרות שהיינו לכאורה בפיגור פעמיים, ורוב המשחק היינו בלחץ של פיגור בבית מול הפולה, אני מאוד מאוד מרוצה מהמשחק, היינו פנטסטיים, למעט הרבע שעה הראשונה, שבאמת הפולה היו עדיפים, כל השאר 75 דקות, היינו הרבה יותר טובים, הגענו למלא מצבים, חבל שהחמצנו. אני לא מתרץ בשחקנים, באמת לא שיחקו אייל דנין וחוליו, שהם שני החלוצים הראשונים שלנו, ודולב, שהורגש החיסרון שלו, לא מתרץ את זה בכלום. פשוט היינו יותר טובים, היינו צריכים לנצח, אבל בכדורגל, מה לעשות? לא תמיד מי שמגיע יותר מצבים מנצח, וראינו את זה היום. מה עושים כדי באמת לנצל את המצבים האלה ולשים את הכדורים ברשת? כי מי שהיום במשחק וראה את שתי הקבוצות, הייתה כאן עדיפות ברורה להפועל נצרת עילית. מה עושים? אנחנו עובדים על זה, ואנחנו כמובן נותנים המון המון שקט לשחקנים והמון אהבה, שחקים התקפי, וראיתם היום את התוצאות. אנחנו באמת שולחים הרבה מאוד שחקנים קדימה, משחקים מהר וקדימה. מה עושים? מקווים שפעם הבאה נפגיע באמת באחוזים יותר מרשימים. בעטנו היום 15 פעמים למסגרת, שזה נתון מדהים, זה נתון פנטסטי, הפקענו רק שני שערים. ועוד משהו, אפשר גם להפקיע שני שערים ולנצח. הסבר שלך לחילוף המוקדם, במחצית הראשונה? חילוף טקטי, היינו בפיגור, לא שחקנו טוב, היינו צריכים לעשות שינוי. אני שמח שהשינוי באמת נתן תוצאות. מאותו רגע שביצענו את החילוף, ראינו פה נצרת עילית הרבה יותר טובה, שווינו. למרות זאת, עד הדקה 75-76, אם אני לא טועה, עדיין נשארת עם מערך של חמישה בלמים, לא החלפת את המערך. חמישה בלמים? כן. לא. חמישה שחקני הגנה, סליחה. שלושה בלמים. כן, אבל זה מאוד התקפי. מי שלא מבין את זה צריך לבוא ולראות אצלנו, כי אצלנו שלושה שחקנים משחקים בהגנה, והכנפיים כל הזמן נמצאים למעלה, כל הזמן נמצאים הכי גבוה שאפשר. למרות זאת ראינו שהיה את השינוי. מול המגינים של הקבוצה היריבה. ככה שלשחק רק עם קו של 3 במקום קו של 4 שבדרך כלל קבוצות משחקות, ולשחק עם שני חלוצים מרכזיים, אני חושב שזה הכי התקפי שיכול להיות. ירון לוחנבוים, תודה רבה. אופיר חיים, אתה מרוצה מהתיקו? המשחק הזה היה די הפכפך. אני יכול להגיד לך שבחצי הראשון היינו הרבה יותר טובים. הובלנו כבר 1-0 וקיבלנו גול מצחיק. אם לא הגול הזה, אנחנו מסכימים את השני, הרגשתי את זה. אבל ספגנו שער, הצלחנו לעלות יתרון, בסוף דקה 80, אני לא יודע מה היה פנדל, כן, לא היה השופט שרק, אני מכבד את זה. אני מוכזב, למרות שנצרת עילית הגיעו לכמה מצבים בסוף, אני מוכזב מהתוצאה. מה אתה לוקח מהמשחק הזה? הרבה דברים טובים, הרבה דברים טובים. הייתה פה מחויבות 100%, שחקנים היו בטירוף. כמו שאני רוצה, ויחד עם זאת שחקנו גם כדורגל בחלק התקפי, כדורגל לא רע, שזה מה שיותר מעודד אותי, כי איבדנו קצת את השקט עם הכדור. בעניין של זמן אני מאמין שהקבוצה הזאת תחזור לנצח בגדול. זה מה שאתה רוצה לראות מהפועל הפולה? לא, אני מצפה לראות הרבה יותר. אני מצפה לראות שהקבוצה שלי היא זו שתכתיב את הקצב, תניע את הכדור, תגיע ליותר מצבים, וזה יגיע, בעניין של זמן. יש חשיבה על החלון שנפתח בינואר? כן, ברור, הקבוצה הזאת צריכה להתחזק, אנחנו נחזק את הקבוצה כמה שאפשר. אני מאוד מאמין בקבוצה, אבל יחד עם זאת אנחנו צריכים להתחזק בכמה תפקידים כדי לעשות סיבוב שני טוב. אופיר חיים, מאמן הפולה, תודה רבה.